אני מתחילה. לי ולך, גברתי יושבת ראש הכנסת, היה ויכוח טלוויזיוני שאחר כך בגלובס את טענת טענה מסוימת, אני טענתי טענה הפוכה, ואז בגלובס בדקו וראו שבעצם צדקתי. סליחה, בדקו בגלובס וראו שצדקת, ואז הוסיפו, כמו כן, דבריה של חברת הכנסת מואטי לא היו תלושים מהמציאות, נכון. משום שאלף בית ג' כך שאכן ראו שצדקת, אבל לא ראו ש... אז אני אכנס לאלף בית ג' שהם נכנסו אליו. נדע. אלף בית ג' זה שישראל עדיין, עדיין, נמצאת בפערים מאוד גדולים בין אלה שיש להם לבין אלה שאין להם. בזה צדקת. 12 השנים של נתניהו, והגיע הזמן לומר את זה אחת ולתמיד, מכיוון שהפרופוגנדה השיטתית של השמאל שחולשת על התודעה של האזרחים בישראל הצליחה כל כך יפה לשרש את נתניהו כאיזה קיסר שסגור במגדל שן ומעשן סיגרים ושותה שמפניות ורודה בעניים המטומטמים והכסילים והניברים שבוחרים בו באופן לא רציונלי אפילו שהוא רע להם. פה אני צדקתי, ולמה? כי כמו שבדקו בגלובס וכמו שארגון ה-OECD הראה באופן חד משמעי, נתניהו צמצם את הפערים בין העניים לעשירים. אני חוזרת שוב, נתניהו צמצם את הפערים בין העניים לעשירים. חברת הכנסת דיסטל אטבריאן, זו לא המסקנה של גלובס. עם זאת, ישראל עדיין נמצאת בצמרת ה-OECD בכל הנוגע לאי שוויון ופערים. אני אמרתי את זה, את לא מקשיבה לי. תנסי עוד פעם להפנים את מה שאני אומרת. נתניהו צמצם את הפערים בין העניים. הפערים בין העניים לעשירים צומצמו בישראל בשמן שלטונו של נתניהו. כן או לא? יש לך את גלובס, יש לך את ה-OECD, אני פשוט מול... זה נורא נורא פשוט. אוקיי, בשורה התחתונה, דבריה של דיסטל אטבריאן נכונים. אוקיי, אוקיי. בכל המדדים שבודקים... אני רואה שאין לי פה בת פלוגה לזה. לא, את מכחישה את האמת. אני מקריאה לך את הכתבה, אוקיי, אני חוזרת שוב, אני חוזרת שוב, אני אעלה את זה לרשתות כדי שגלובס עוד הפעם יראו לאמילי שהיא טועה. הנה הכתבה, חברת הכנסת דיסטל אטבריאן. בבקשה. יפה, אני מקריאה. ככה זה מתחיל? לא. לא, לא, זה צילום מסך. אז הצילום מסך שלך לא מראה את החלק שבו אני צודקת, מה אני אעשה? אבל אמילי, אמילי, נתניהו צמצם את הפערים בין העניים לעשירים, כך טוענים בגלובס וכך טוענים ב-OECD. האם את רוצה לטעון אחרת? ואם כן, האם יש לך מחקרים? אני מעוניינת להוסיף לך דקה לשיחה. תעני לי שאלה. או שאני אקרא את מסך. את מטרילה לי את הנאום, כי אנחנו מדברים על דברים ששנינו הסכמנו עליהם גם בוואטסאפ. לכן אני חוזרת בי מהטרלת הנאום, מוסיפה לך דקה וחצי. תודה. אנא, המשיכי בדברייך. כן. נתניהו, בפעם העשירית, צמצם את הפערים בין העניים לעשירים. מה שאת אומרת לי, אמילי, זה שאת צדקת בזה שהפערים בין העשירים לעניים עדיין מאוד גדולים. אבל אני אומרת לך לוגית, אם נתניהו ב-12 שנה צמצם את הפערים, אז מי אשם בפערים שעדיין גדולים? נתניהו או לשישה עשורים שבהם הדיכוי וחוסר היכולת של המפייניקים האדומים מהעבודה להכיר בזה שאחיהם המזרחים שווים להם למרות שאין להם פנקס אדום ולמרות שהם לא שייכים לתפוצה הנכונה, הם שווים וראויים. אז את באה עכשיו ואומרת לי בעצם, אני ממפלגת העבודה החברתית, הסוציאליסטית, אחראית על דיכוי היסטורי של שישה עשורים, ואני באה אלייך ואומרת לך, יש לי טענות על נתניהו הקפיטליסט, כי הוא צמצם פערים, אבל לא מספיק. המפאיניקים ירדו מהשלטון ב-1977. לא מספיק, יש הרבה עבודה לעשות, והרפורמות עדיין לא התבצעו. והפערים עדיין קיימים בגלל שאתם ממשיכים לדכא את הפריפריה ואתם אזרחים. נקודה. איך אני יודעת שנתניהו צמצם את הפערים? לא בגלל מדד הג'יני של ה-OECD. בכלל לא. בואו נלך רק לשנתיים האחרונות. הרי אנחנו יודעים שהציבור הפריפריאלי שנמצא בפריפריה החברתית והגיאוגרפית, הדלתות שלו למשרות בחירות בדרג הציבורי סגורות, והדלתות שלו למשרות הבחירות בפרקליטות סגורות, וככה במשטרה, וככה בצבא, וככה באקדמיה, וככה בכל מקום. אז מה נשאר לו כדי להצליח? ללכת לשוק העצמאי. המזרחים הפריפריאליים נוצצים בשוק העצמאי, כי שמה אין אף אחד שידכה אותם. זה ממש כמו במוזיקה המזרחית. את רואה שהמוזיקה הזאת באמת זוכה לפופולריות עצומה, כי אין פקיד
מהאליטה שיבוא וידכה, זה רצון הציבור. אותו דבר בחור פריפריאלי שבא ופותח עסק והחבר'ה האלה מצליחים מאוד. אז בא נתניהו בתחילת הקורונה, כשאין לו חיסונים ואין לו תרופות ואין לו מחקרים בינלאומיים, אין לו כלום, כלום בידיים, ונותן לעצמאים פיצויים. אני הייתי עצמאית, אני יכולה להגיד לך, אני קיבלתי מהממשלה של נתניהו 120 אלף שקל. מה קיבלו העצמאים מהפריפריה? מהממשלה החברתית של נעמה לזימי, שבאה ליריב לוין ואומרת, איפה היית 12 שנים? חצי שנה גברת חברתית את פה, חצי שנה עבודה בשלטון, שקל הם לא קיבלו, שקל. אנשים, אני צועדת ברחובות, אני צועדת ברחובות נתיבות וברחובות סדרות, אני רואה אנשים שיזמו והצליחו, קונדיטורית מקסימה בנתיבות, בחורה בת 22, פתחה בית קפה מטורף, אחד היפים בארץ, השקיעה את כל מה שיש לה, נסקה לשמיים, עד שבאו החברתיים, והייתי על סף סגירה, כי החברתיים לא נתנו לה שקל. אז באיזה, באמת, באיזה עזות מצח, אתם באים ומדברים איתנו חברתי, חברתי, די עם הקלישאות, די עם הסיסמאות, די באמת להעניק לכם תארים שלא קיימים במציאות. נתניהו היה חברתי, נתניהו נתן להם פיצויים, נתניהו צמצם בין העניים לעשירים בזמן ששלטון מפאי באמת עשה הכל כדי להכשיר אותם מוחלשים אטום. נתניהו גרם לזה שלא הייתה אבטלה יותר בפריפריה. זה לא חברתי? מפעלים לא נסגרו? זה לא חברתי? אתם זוכרים בחדשות את המפעלים שנסגרים בצפון, בדרום, בכל הפרי הפריפריה? איפה זה היה בלשון בזמנו של נתניהו? למה זה לא חברתי? ועכשיו אנחנו צועדים לקראת מיתון משוגע שהמעמד החלש והמעמד הבינוני הולכים לשלם עבור האליטה. כי האליטה רוצה פנסיות תקציביות. זה חברתי? פנסיה תקציבית, באמת אני שואלת. הלאה, אני ממשיכה. צמיחה של 7%. צמיחה של 7% הציבה את ישראל באחת המדינות, כאחת המדינות הכי מצליחות בטיפול הכלכלי בקורונה. מהרגע שאתם החברתיים שדואגים למוחלשים, שמאוהבים בנפיחות של עצמכם, כשאתם מסתכלים על עצמכם במראה ואומרים, הו, כמה אנחנו יפים, אנחנו צונחים למקום, לדעתי אנחנו כבר בעשירייה החמישית, אני צריכה לבדוק את זה. היינו מקום 4, אנחנו בעשירייה החמישית. זה חברתי? לא באמת, זה חברתי? מי משלם את זה? מי משלם את זה? כמה גרועים אתם יכולים להיות במה שאתם עושים? כמה מהר קלקלתם? הלאה, תרבות, חברת הכנסת דיסטל אטבריאן, יש לך רגב. עוד דקה, בבקשה. מירי רגב, פתחה מוזיאונים, שבאמת פעם ראשונה שבן אדם מעיראק, או מתימן, או ממרוקו, או מפרס, יכול לראות את היצירות של התרבות שלו. אנחנו הכנסנו לתוך ספרי החינוך את מה שאנחנו עשינו כחלוצים בארץ, מה שהחברתיים הדירו. אני כילדה לא ראיתי ולא ידעתי שגם ההורים שלי היו חלוצים, שפרחה המרוקאית ישבה את הנגב לא פחות מבן גוריון אם לא יותר. זה לא היה אצל החברתיים, זה אצלנו הקפיטליסטים, הנהנתנים, העשירים. אני ממשיכה, חינוך, מורשת מזרחית, תזמורת אנדוליסט, תשתית תחבורה. בא בולדוזר כמו ישראל כץ ומקרב את הפריפריה למרכז ככה שהחבר'ה שם יוכלו לעבוד. עלייך לסיים, חברת הכנסת דיסטל אטבריאן. זה אחרי הדקה שנתת לי? כן. בקיצור, אני רוצה לומר לך, גברתי יושבת ראש הכנסת, תלו קורה, באמת, מבין עיניכם, אתם לא חברתיים, אתם דואגים אך ורק לאליטה, וכשאתם באים לאחד כמו יריב לוין או לבנימין נתניהו, שאשכרה פעלו והצליחו למען המוחלשים, זה באמת, בואו, יש מראה, תביטו בה. תודה. תודה רבה, חברת הכנסת גלי.